ליהודה ממן ואיחולי בריאות כמובן. ועכשיו חברים אנחנו מתחילים. תשארו איתנו למושב הראשון שיעסוק בסיקור הפריפריה בכלי התקשורת הארציים. מנחה המושב מר שי גולדן, מנהל מחלקת האקטואליה של שידורי רשת ערוץ 2. שאמור לתת איזשהו מענה לכל אזרחי המדינה הזאת מנגב ועד גליל. ודווקא אצלנו יש דגש גדול לידיעות מהפריפריה. אגב, שלא בשונה ממה שהוזכר קודם, לנו יש כתבים בכל מקום במדינה. אנחנו מעסיקים גם כתבים, גם צלמים, גם צוותי וידאו. כמה כתבים מסקרים למשל את תחום הסיקור של רמי, שדיבר על אשדוד עד אילת? כמה כתבים אצלכם מסקרים את הטווח הגיאוגרפי הזה? אני לא יכול להגיד לך מספרים משום שאני לא רכז הכתבים של העיתון, אבל יש בהחלט כתבים שמסקרים את התחום הזה. אני יכול להגיד לך מתחום האחריות הספציפי שלי, שהוא הניו מדיה, שאנחנו מכסים למשל ב-24 צוותי צילום את כל המדינה. 24 צוותי צילום שמשרתים אותנו בכל רחבי המדינה. אתם מתארים לעצמכם שלא כולם יושבים בתל אביב. יכול להגיד לך למשל שכאשר נכנסה תחנת הרכבת בסדרות לפני שבוע או 10 ימים, אנחנו היינו העיתון היחיד ששם את הידיעה הזאת בעמוד ראשון, כולל צילום של התחנה שנפתחה. אנחנו בהחלט מקדישים מקום לפריפריה. אז אני רוצה לפניו, מה שבדרך כלל בעיתונות לא כל כך מקובל, אבל אנחנו בכל זאת נשתדל לעשות את זה, ולנסות אולי קודם כל לדבר על משהו שהוא לפעמים נשמע אוטופי ומטאפורי, אבל אני רוצה שנדבר על העניין. מדברים על מורשת, ומורשת בדרך כלל זה לא מה שבן אדם נותן, אלא מה שכל אחד מאיתנו לוקח מאותו בן אדם שאנחנו בעצם רוצים בשבחו. ורציתי אולי לפתוח ולשמוע מכל אחד מכם מה בעצם הוא לוקח מהמקצוע העיתונאי, כפי שעמוס כרמלי הביא אותו לידי ביטוי. חיים לוי. שמעת את זה כבר. עמוס... המיקרופון של חיים, שהוא יכול לארגן את זה? שומעים? עמוס הוא סמל העיתונאי הקלאסי. סמל ההוגנות. אובייקטיביות, אני לא יודע אם זה עבר לגמרי מן העולם. הוגנות, מילה יותר מתאימה. הוא לימד את כולנו כמה דברים. ענווה, עבודה קשה, שאני חושב שהביטוי עבודה קשה הוא לא מספיק כדי לתאר את העניין. ופונים רואים בכל דאגנו לחיות ולשומר אשר הציל את הנשארים בכל דאגנו לחיות ולשומר אשר הציל את הנשארים באפרים עם עץ אדום ומהסתיו נושרים עלי העץ כדין הרי זהב ורק האהבות שרות בך. שרו איתי ביחד. לה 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 הרכבות נסעו והמסילה לבדים והקרן הירק ובבירה משעולת. שקיימת במגזר החרדי, והבעיות והקשיים הם יומיומיים. תחשבו על זה שכנסים מפלגתיים חרדים שנערכים הם נטולי נשים, ואז את מוצאת את עצמך נאלצת לסקר דרך הטלפון, דבר שאני הכי פחות מאמינה בו. זה לא פשוט בכלל. דווקא על הקטע האישי, במאבק האישי הייתי מעדיפה לא לפרט עליו יותר מדי, פשוט כי הנושא נידון בבית דין לעבודה. לצידנו עומדת הסתדרות העובדים, ארגון העיתונאים, שאיכשהו קשור גם לארגון הכנס הזה. אל תפחדי מסוגיות יצא. אני לא הכל פרוץ, את יכולה לדבר. אני
ידעתי מראש שאני שהידית מתאבדת, ידעתי מראש מה יהיה גורלי. אני מכירה את הכתבות על חברים עמיתים לעבודה שהושלחו. אחד מהם למשל התקשר אליי השבוע, קוראים לו טני גולדשטיין, הוא היה כתב 7 שנים בוויינט, באתר התקשורת וויינט, התקשר אליי השבוע לעודד את רוחי ולומר לי, אני ניצחתי בבית המשפט. אחרי 7 שנים הוא החליט להקים ועד עובדים, מסיבות שהיו שם רלוונטיות בוויינט. כמובן שהוא שלח. הסיבות להשלכה הן מגוונות ונחמדות ויפות, זה סיבות לפרוטוקול, אבל האמת היא שאף מעסיק לא אוהב ועד, ובפרט את הרוח החיה, ואז הוא אומר לעצמו, אני אחסל את הרוח החיה, יתחסל הוועד. זה גם למען ישמעו ויראו, כלומר, ברגע שאנשים בוועד רואים ש... קודם כל, כמו שאמרתי, זה התקשורת החרדית שמדירה נשים, אבל בקטע הזה אני לא יכולה לבוא אליה כל כך בטענות, כי היא תקשורת חרדית, ואם יש לי תקשורת חרדית שחושב שלא מתאים לו שאישה תראה אצלו על המסך, אז אני מכבדת את זה כי אני חרדית. יותר מפריע לי כשכלי תקשורת כמו רדיו לא נותנים לי להתבטא, כי אני אומרת לעצמי, מה הבעיה לשמוע אותי מדברת ברדיו? אפילו לא רואים את פניי. פה קצת יותר קשה לי לקבל את זה, ובאמת היו מאבקים של חברי כנסת, בכנסת, בקטע הזה של כלי תקשורת כמו רדיו קול ברמה, למשל, או רדיו קול חי, שלא מספיק אלו נשים, או הקציבו להם שעות של בין 7 ל-8 בבוקר ביום ראשון בשבוע, שזה די משפיל ודי מביש. אני לא יכולה להגיד שהעניינים האלה הסתדרו, ואני לא יכולה להגיד שהם מעלים נשים לשידור באופן שוטף, בפירוש לא. השאלה שלי היא דווקא על התקשורת הכללית. אני אומרת ככה, התקשורת הכללית, שבאמת גם... אבל לפני שנפנה לתקשורת הכללית, בואי נעשה חשבון נפש נוקב גם עם התקשורת שלך. הרי את חרדית, ואת מודרת לחמת מאוס בשל היותך אישה, לא מצליחה לממש את עבודתך רק בשל תכתיבים, הייתי אומר, תחת המטריה של הדת. אז אם שם את סובלת מבעיה, אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו עזובי הקיר? כלומר, אם אצלך יש בעיה, מה אנחנו יכולים להעלים על התקשורת הכללית? כן, אז שוב, אמרתי, כשמדובר בנושא עקרוני חרדי, אני מכבדת, כי אני באה מתוך המגזר, וכמו שאני מכבדת ערבי על דעותיו ועל דתו, אני מכבדת גם את הכללים החרדיים שבתוכם אני חיה, ואני חיה בתוכם בהבנה מלאה. אני לא מסוג אנשים שהחליטו שרוצות להיות חברת כנסת, למרות שהקודים החרדים לא מאפשרים את זה, או למרות שהם רבנים. המוטו אצלי זה מה שרבנים אומרים. אתה צודק שלא? זה בדיוק התגייסנו והתחלנו עם צוות מצומצם. היום אנחנו דואגים, ומאז שהתחלנו במשרד בוקרה, דאגנו וחרטנו על רגלינו שלהוביל לשינוי תחליפי משמעותי בכל נושא סיקור התקשורתי לעומק, ואני מתמקדת מה זה לעומק, זה לא רק נהיה ולסקר את התמונה של ה-X או Y, זה גם לתחקר, ומישהי, בצניעות אני אומרת, מישהי מכיר את בוקרה גם בחברה וגם בחברה הערבית וגם במגזר הכללי, הוא יכול לעשות את השוואה מבחינת התוכן ואיכות התוכן והמסר. האם התוכן הזה אומר שאת חושפת גם את הצד היהודי בפני הצרכנים שלך והלקוחות שלך שהם בעיקרם ערבים? אני לא, אני קודם כל נותנת במה לכל הגופים, וזה אחד הדברים שרציתי להתייחס אליהם. אנחנו גם בסיקור שלנו, וזה היה גם באולפן השידור ישיר והשקוף שהיה לפני שבוע בנצרת, נתנו במה גם לדוברים ולהרבה דוברי עברית שהם המגזר הכללי, בחשיבות של זה שאני לא רוצה שהסקטור הערבי יהיה אך ורק מתמקד. זה להפך מה שעושה התקשורת הכללית. אני לא רוצה להיות מתמקד מה שמתרחש בכפרים או בערים הערבים, אלא גם להיחשף מה מתרחש סביבו בארץ. ולפי זה אנחנו באג'נדה שהיא כל כך עובדת על זה בוקרה והצוות של בוקרה, שאנחנו ניתן סיקור גם מה מתרחש בכללי, על מנת לעזור לגולש הערבי שיהיה חסות למה שמתרחש בכל התחומים, גם בכלכלה וגם בבריאות וגם בתחומים שונים. ובראש אני מתנצל על השאלה הבאה, גברת ראדה, את יודעת כמה אני רוכש לך אהבה וכבוד. בבקשה. אבל כאשר כל קבוצת אדם מודרת בחמת מיאוס ונדחקת אל הקיר ונוטלת בתוך הגטו שלה, אז היא מייצרת איזשהו שיח עצמאי. נזקקה ל4 אליפויות בשנות ה-80 כדי לקבל הכרה של קבוצת צמרת. אבל רק לאותו עשור, לא יותר מזה. מכבי תל אביב זכתה בעשור האחרון באליפות אחת לפני 10 שנים, ובאליפות אחת בשנה שעברה, והיא עדיין נחשבת לאימפריה של הכדורגל. ככה זה, מה שקרוב לתל אביב, למדינת תל אביב, זה עובד יותר חזק בתקשורת. אני באופן אישי נגד בכיינות. אני כן אטפל בבעיות ובעיוותים.
אבל לעשות את זה נקודתית במלחמה יומיומית. איפה שיש בכיינות אני לא שם. אם אני צריך להעיד על עצמי, הגעתי לכל תפקיד שרציתי בו במקצוע שלי. אתה טוב, אתה חרוץ, אתה כישרוני, וזה מביא תוצאות, אבל אני מודה, לפעמים חריצות, כישרון ואיכויות נבלמים מול פונקציונרים מסוגים שונים. לפעמים סיפור גדול בזירה אחת בארץ הוא סיפור שגרתי לגמרי בזירה אחרת. מה לעשות, גם בדרום ארצות הברית למשל, לא מרגישים כמו בניו יורק, אבל אפשר לצמצם את הפערים. הפערים לא באים לידי ביטוי רק בנגישות. והיום מדברים על הניהול המופתי של מיץ' גולדהר. שכחו איך זה לקחת אליפות. מה זה עושה לך היום? בקריית שמונה לקחת אליפות, 25 מיליון שקל, ממקום שכוח, בלי קהל, והיום אליפות אחת של מכבי תל אביב, ומיץ' גולדהר הוא גיבור ישראל, ואתה שכחו אותו. קודם כל זה היה 18 מיליון שקל באותה שנה. 18, אתה יודע, הלכתי איתך. שנת 25. קודם כל, מיץ' גולדהר עושה עבודה מדהימה. כל המערכת הזאת, זו מערכת שהשתנה, אתה יודע, יושבים פה כולם גדול שם. כן, אבל בוא תגיד לי מה... אני חושב אותו בגיל 10, לשחק, וזה אני גם חושב אותו לשחק, אבל זה צחק איתי בגיל 10, הוא היה שחקן, אתה מה היית? הוא היה שוער, הוא לא היה שחקן. הוא היה שוער, שחקן, הוא היה שוער. לא, גם... אל תדאג, אני תכף מסכסך ביניכם. גם בעסקים הוא איתי, אבל זה לא רץ. כן. שמע, תראה תמונה, אני יכול לצדק, בגלל שהיינו, אולי קצת לא בצינה, אמר לי... תתקרב למיקרופון. כשהיינו בליון, שאל אותי שם ראש העיר, איך יכול להיות עיר עם 20,000 תושבים, שחקנו בליון במסגרת גביע אירופה, לוקחת אליפות. הוא אומר, באצטדיון פה יש כפול תושבים עכשיו מאשר בכל קריית שמונה. עכשיו, לעשות מה שמקצת, באותה שנה שהייתי עיר דרך אגב, גם מקצת היה להם תקציב של 60. זה היה 60 מיליון שקל, וגם מכבי חיפה 60 מיליון שקל. אני תמיד טוען שהכסף, ברגע שהוא קרוב, הוא לא רחוק, הוא לא הגורם שזוכה, ואם ניקח את מכבי